רופאים יקרים, ביום מיוחד זה, יום הרופא, אני רוצה לעצור לרגע ולהוקיר את העשייה היומיומית שלכם. מקצועיות, אנושיות מלאת חמלה וערכים. אתם עמוד התווך של המוסד שלנו, ולצד כל טיפול רפואי, אתם מעניקים גם תקווה, הקשבה וביטחון. גאה לעמוד לצדכם. לקראת יום הרופא השנה, ינואר 2026, אני בוחרת להצדיע לכם על הבחירה שלכם המקצועית, הערכית, הרגישה והמשמעותית ביותר להיות רופאים בעולם הגריאטריה. בעצם זה היום שבו אפשר לשים זרקור על כל עולם הרפואה, אבל עליכם בפרט שבחרתם בתחום לא פשוט, תחום הגריאטריה, ואתם כל יום באים לתחום הזה עם לב רחב, עם מבט פתוח, עם יכולת להשפיע על חיי אדם ולהוסיף חיים לשנים, ולא רק שנים לחיי האדם. אני מצדיעה לכם על איכות החיים שאתם מעניקים למטופלים שלנו, על איך אתם עובדים, על מה שאתם מעניקים למשפחות ולמטופלים. רוצה לאחל לכם יום רופא שמח, ובנימה אישית לומר תודה רבה על הזכות שנתתם לי, ללוות אתכם בדרך, ובעיקר לבקרת משרד הבריאות, על החודשים שבהם צעדנו יחד, ואני לא מורידה רגל מהגז, שנתיים יהיו לא פחות, וזה המון המון בזכותכם. אז תודה ויום רופא שמח. לרופאים היקרים שלנו, שיהיה יום רופאים שמח. זאת הזדמנות ממש טובה ונהדרת ככה להגיד לכם תודה על כל מה שאתם עושים למען המקום, למען המטופלים. זה כמובן לא מובן מאליו ולא בא ברגל, וזהו, מגיע לכם, ותמשיכו באותה דרך ובאותה עשייה כמו שאתם. הרופאים המדהימים שלנו, שיהיה לכם יום הרופא שמח. רופאים יקרים, רצינו להגיד לכם תודה רבה על העבודה המסורה, המושקעת והבלתי מתפשרת שאתם עושים כאן למען המטופלים. כיף גדול לעבוד איתכם בשיתוף פעולה, תמשיכו ככה, יישר כוח. אוהבים אתכם. תודה רבה לכם על המקצועיות, תודה רבה לכם על המסירות, תודה רבה לכם על כל העבודה הקשה שאתם עושים, וזהו. יום רופא שמח. יום רופא שמח, בלעדיכם אנחנו לא נתפקד. תודה רבה לכל העובדים שעובדים איתנו בבית בלב. תודה מיוחדת. אתם עובדים מכל הלב. בהצלחה לכולם. רופאים האהובים שלנו, תודה רבה על עצם קיומכם, על היחס החם, המכבד, על המקצועיות. אוהבים אתכם. ולרופאים של מחלקה סיעודית מורכבת 2, מאחלת המון הצלחה בתפקיד שלכם. אתם אנשים מדהימים, תמיד נאמנים, קשובים, מאוד נותני שירות כמו שצריך במחלקה. אוהבים אתכם. המון תודה רבה לרופאים שעובדים קשה ועל העבודה המקסימה. תודה רבה על העבודה שאתם עושים פה, ושיהיה לכם יום מלא בהצלחות ומזל טוב. רופא שמח, תודה על כל העזרה שאתם נותנים ועל כל הליווי שלכם. ממש תודה. שלום לכולם. אני רציתי לנצל את ההזדמנות של יום הרופאים כדי להגיד לכם תודה רבה. תודה מקרב הלב. תודה מאחות שמכירה את המשפט הזה, דוקטור אפשר רגע, והיא יודעת מהלב שהרגע הזה הוא לא רגע אמיתי, הוא יכול לחפור לכם בראש ולהעסיק אתכם כל היום. תודה על הסבלנות, על המקצועיות, על הזמינות ועל שיתוף הפעולה, ועל זה שגם אם לחוץ ועמוס אתם תמיד שם. שיהיה לכם יום רופאים שמח, ועם פחות קריאות דחופות, פחות תורנויות עמוסות ויותר זמן לקפה חם.